רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, אמר שם מפרש ועלה לשמיים. ראה אותו מלאך, אמר לו בוא ברך. הכניס אותו לאיזה חדר בגנזים של הקדוש ברוך הוא. ראה שם איזה גזירות על ישראל, השם אצלנו, איזה גזירות. כמעט קראת וכתב. אמר לו ישראל יכולים לסבול כל הגזירות האלה? אמר לו ברך דברים יותר גרועים. הכניס אותו לחדר אחר. גזירות. בסוף התחיל לבכות, איך ישראל יסבלו כל הגזירות האלה? אמר לו, בני, אל תבכה. כל זה לפני התפילה של ישראל. אחרי התפילה של ישראל, הלכו מיד, לוקח כל הגזירות, קורע אותם, ומונעים את כל הגזירות האלה. לכן התפילה, כמה שהיא חשובה לאדם. אדם לא יודע מה הוא עשה בתפילה. בפרט כשהוא מכוון באמת, הוא מחולל מהפכה למעלה בשמיים. אנחנו לא יודעים, לא מרגישים בזה. אומרים מה, עונם כמנהגו נוהג, אם לא היינו מפרדים, אולי גם כן היה ככה. אין רואים שינוי. אז אתה לא יודע מה יהיה לפני, אתה רואה ככה. והקדוש ברוך הוא שומע, השתבח שמו. מה, זה עובר בשקט? עובר זה ברגל? חס ושלום. עושים רושם כביר למעלה בשמיים. ובטל מעליהם כל גזירות קשות ורעות.